יש לנו רב קדוש, קוראים לו הקודש קודשי מקומרנה. אומר דה לך, אם עבד לך ממון זה, לך צא ותדע שנשאר לך ביתך ובנך. אם אדם איבד בממון, דה לך שהוא שיחה את הילדים שלך. אני היום הייתי בסבב מטורף. בצהריים, בשעה 2:30, הגעתי לירושלים לחצת ספר תורה. עמד מולי אבא שקבר ילד. אחרי זה נסעתי, תקשיבו איזה יום, ירון, אהוב שלי, נסעתי לרמת גן בני ברק. הייתי בסוכת אבלים של ילדים קברו אבא. נסעתי משם לבת ים, לשיעור תורה, איך שהגעתי, מכות בין השכנים, ריב, הולך להביא כלי לפרק אותו. אני עומד בינו לבינו, עושה ביניהם שלום, חצי שעה, הקדוש ברוך הוא זיכה אותי. נתתי שם שיעור אצל מירה הצדיקה, אחריה יצאתי, השתבח שמו לעד, נסעתי לצוקרמן 14 תל אביב. שם סוכת אבלים של אבא שקבר ילד ועשה לו חסד ספר תורה היום. משם אני בא אליכם, להבדיל לחיים טובים, שגם פה יש פה אבא שקבר את הבת שלו. אני רוצה להגיד לכם משהו. היום, רק היום, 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 יום שני, היום, ראיתי 4-5 אבות שקברו ילדים. כך כל אחד מהם, תגיד לו, מה אתה מוכן לעשות? תגיד לך כך הכל, כך גם אותי, רק תחזיר אותו. תחזיר אותו. ואומר הרב מקומרנה, שאם ראית אדם מבית ממון, דע לך שזכה בביתו ובנו בחזרה. שהקדוש ברוך הוא פודה בדם כדם. תראה, אנחנו בכל מהלך, כל מהלך ספירת העומר, מה אנחנו אומרים? בדמייך חיי, בדמייך, פעמיים בדמייך. מפה לומדת התורה שאם פדית בדם המון, השארת בדם ילדיך. דם כנגד דם, מידה כנגד מידה. שים לב, במידה יש את האותיות דם. מם דלת, מה נשאר? יא. מידה כנגד מידה, יא יא. אומר הקדוש ברוך הוא, אם הלך לך בממון, זכית בילדיך. אם נפגעת בדמים, דע לך שניצלת בדמים. אבל זה לא מידה נגד מידה. ארז, הדלקת אותי עכשיו לאיזה משהו, לא נושא שיעור שלנו, אבל הדלקת אותי למשהו יפה. אני אשאל אותך שאלה. בשביל כסף רוצחים אנשים? באמת. כן? כן. בדוק. אתה חייב לי, לא נתת לי, אתה לא תחזיר לי, אני אפרק אותך, אני זה. כל המושפעים האלה של הדור הזה. בשביל כסף רוצחים? באמת. בשביל כסף. הנה עכשיו הייתי זוג שהתגרש בגלל בעיות ממון. בשביל כסף מתגרשים? כן. נפרדים? כן. אתה מסכים איתי שהדמים היום זה דבר חשוב? אומר, הקודש קודשים המערכו, רבי חיים ויטל, תלמידו של הארי הקדוש אומר, אומר הודע לך, זכרו את זה, יש הישנים על הרצפה מחמת חוסרם, ויש הישנים על הרצפה מחמת עבדתם. יש שתי סוגים ישנים לרצפה. אחד שאין לו כסף, והשני שאבל על הילד שלו. שתי הם ישנים לרצפה. זה קבר ילדים, יושב ישן על הרצפה, אבל. זה אין לו מה לאכול ולשתות, אין לו מזרון, אין לו מיטה, אין לו כלום, ישן על הרצפה. אומר מפה אתה לומד שכמה שחשוב ממון, כך כל אבא פה יגיד לך, מה הכי חשוב לו? הילדים שלו. ומידה כנגד מידה, כמרה, אומר רבי נחמן, קח את זה כנגד זה. לכן, איבדת משהו? תגיד תודה רבה לה. תגיד תודה רבה להשם. אם עכשיו היו אומרים לך, שחר, אם עכשיו היו אומרים לך, הבן שלך אמור ככה וככה לצאת, לרוץ לכביש, תקרוא אותו משהו, או אוטו, ואיזה סכום שזה, אתה מה אוטו, קח את הבית! תשאל כל אבא. אומר הקדוש ברוך הוא, פדיתי אותך.